כשמתחילים לעבוד על חתונת בוטיק, מבררים קודם כל מה הקונספט של האירוע. אנחנו בחרנו לעבוד על קונספט של חתונה ירוקה. בעיצוב ירוק חושבים על הסביבה, איך לנצל את משאבי הטבעיים ואיך להשתמש בחומרים קיימים שהיו בדרך לפח ולהפוך אותם לאלמנטים עיצוביים באירוע שלנו. למשל חלוקי נחל, אנחנו השתמשנו בהם כמחזיק מפיות. השתמשנו בפחיות שימורים ומוחזרות, צבענו אותם והפכנו אותם לעציצים. העציצים, מטרתם העיקרית היא לשמש כמתנה לאורחים, והשתמשנו בהם גם כפתקי הושבה. השתמשנו בניירות ממוחזרים. עשינו מהם פרחים לדש האורחים ולדש החתן. אפשר להוריד כמובן מהאינטרנט, כל מיני קיפולי נייר ואוריגמי ולעשות את זה לבד. השתמשנו בנרות כאמצעי תאורה. זה גם חוסך אנרגיה וגם משרה אווירה רומנטית ואינטימית באירוע. יש כיף גדול בלחשוב על משהו ושיהיה לך איזשהו ויז'ן על האירוע ובסוף באמת לראות אותו קורה, וגם יש סיפוק והנאה מהדרך. אז אם החלטתם לעשות לבד עיצוב ירוק, אז תתחילו מהבית, כל דבר שבדרך לפח, תראו איך אתם יכולים לעשות בו שימוש יצירתי לאירוע שלכם, וגם תיצרו משהו שונה וייחודי לחתונה שלכם, וגם תעזרו לסביבה.